צריך לדעת שהרבה מנהגים בדורנו השתבשו. דור חדש קם והרבה דברים השתנו, וזה נהיה כאילו זה הלכה. אמירת שיר השירים צריכה להיאמר ביום השישי ולא בליל שבת. לכן אני תמיד מייעץ שלא יכול להגיד שיר השירים אחר הצהריים כי הזמן לחוץ, בפרט כעת בחורף, יאמר את זה אפילו בבוקר. כדאי, אחר כך מתחרטים. אז כדאי מאוד שהאדם ישים לעצמו סימן שביום שישי, ב-11, ב-12, ב-1, ישב ויקרא שיר השירים כמו שצריך. לא משנה קודם המקווה, אחרי המקווה, אבל צריך לאומרו קודם שתיכנס שבת. זה שאומרים אותו אחרי קבלת שבת, טעות חמורה מאוד והפסד גדול מאוד מאוד מאוד. ואני תמה על אלה שיודעים את המקור ושותקים. חבל מאוד. אז לכן אדם ייזהר לומר שיר השירים מוקדם. לפני השקיעה גם.